הגעתם בעוד ערב טוב עם אסי אנס. היום נתחיל בשידור מיוחד שהפינה היומי של יששכר ויוחנן תתחיל מוקדם מן הרגיל. כן, מוקדם. הם יבואו וידברו על היומיום והאופנה. פגשו הנה יוחנן ויששכר. בואו שבו, נדבר. שלום יששכר. בוא שב. אמא, אני בטלוויזיה, אמא. כן, יששכר, בוא שב. אמא. אתה כל יום בטלוויזיה. אמא, תמונה לפייסבוק, זוז, תמונה לפייסבוק. היי, תמונה עם האחים. בוא גם אתה. יששכר, בוא שב. תמונה עם האחים. יוחנן. בואו שבו. 3, 2, 1 עם הצלמי. תודה. בואו שבו. שב. שלום יששכר ויוחנן. שלום, אסי. התחלנו? אסי. באמת, בואו נתחיל. אסי. כן, הבנתי, בואו נתחיל. חלאס. שלום יששכר ויוחנן. היום נתחיל את השידור מוקדם, אתם רואים, התחלנו אותו. אתה מאוד יפה היום יששכר. תודה רבה, ספי. בואו נדבר, תתחילו. דבר, למה נרדמת? יוחנן, דברו על היומיום בבקשה. אוקיי, תראה, ביום-יום, אדם קם בבוקר ואוכל. אדם הולך לישון וישן. ושותה. רגע. את הקפה השרליל הקטן. יוחנן, אתה בסדר? כן, בטח. אוי, תודה רבה. די, בואו נעשה עכשיו. דברו על האופנה עכשיו, אני מבין. אוקיי, תראה, שימו לב למשקפיים חדשות. שפיים מודרניות מאוד, איפה קנית אותם? קניתי את זה בדיסנגוף, שישר קרוב. איבדנו את יוחנן. בואו נמשיך. איבדנו את יוחנן. אז בואו נמשיך לסקר היומי. רציתי לדבר על יוחנן ששם פגשתי אותו. אוקיי, אני רוצה לעבור לסקר היומי. כן, בואו נדבר על הסקר אנחנו היומי. הולכים לדבר. איבדנו את יוחנן וזה בסדר. אנחנו הולכים לדבר עם רותם לוי. אוקיי? רותם לוי, קודם כל הקדמה לרותם לוי, היא ילדה מאוד צנומה, חמודה, יפה, חמודה. היא לא תראה את זה, אין לך מה זה. אוקיי, אנחנו רוצים בעצם... שים על רמקול. אוקיי, אנחנו נשים על רמקול. שים על רמקול. אנחנו רק מחכים שהיא תענה שים על רמקול. רותם לוי. רק דקה. שלום רותם לוי! היי לך רותם לוי! תשאל אותה ביום. אנחנו בשידור חי, בתוכנית אסי אס. אסי אס. אסי אס. די. אוקיי, רותם, ברצוננו לשאול אותך כמה וכמה שאלות. האם אינך מוכנה לענות עליהן? בבקשה, אבל בבקשה. אוקיי, שאלה ראשונה. אולי תגידי לנו אם עשית קקי היום. טוב, אנחנו נחזור אליך. רגע, עשית קקי היום? לא, את חייבת לענות, זה באמצע שידור חי. היא לא את לא רוצה לענות? אוקיי, נגיד לי עשתה קקי, עשית אותו עם תירס או עם גמבה? אוקיי, לא חשוב, בואי נעבור לנושא טיפה יותר רציני. אוקיי. מה את אומרת על המשקפיים של היום? מה את אומרת על היום-יום? על היום-יום בכללי, מה את אומרת על היום-יום? על אנשים ברחוב, כגון פוליטיקאים, כגון פריקים, כגון נבואים. יששכר, נחזור אליך יותר מאוחר, בבקשה לך. אוקיי, תודה. עכשיו אנחנו נעבור, מיד אחרי שתלך. ביי, אמא. אנחנו נדבר עכשיו עם מעריך אמנות מאוד ידוע, רוברט סיידו. אני ניגש אליו ונדבר. הוא מעריך אמנות כבר שנים, והרבה אנשים מאוד מעריכים את מה שהוא עושה. מבקר את זה, שלום. איש נורא חשוב. דבר הכל, הם לא שומעים אותך בטלוויזיה. אתה איש! נורא חשוב לי, תדע את זה. אני שמח לשמוע את זה. אז מה אתה בדיוק עושה? מה זאת אומרת מעריך אומנות? מה אתה עושה? אני אדבר, מעריך אומנות חשוב. רוברט. כולם מתעלפים פה. בבקשה תפנו אותו. היי. אמא זה שוב אני. שמתי פאה. יש לי קפה.
טוב, בבקשה.